אני רוצה להגיד עוד משהו על הנאום של ביבי ביום ראשון בכנס הליכוד, כי דיברנו על, על המתקפה הברוטלית של ביבי נגד המשטרה, והראינו את הדלקת הנרות, אבל לדעתי, הרגע הכי מעניין בנאום היה הרגע הזה. איך אפשר לנהל חקירה נקייה כשבחירי המשטרה אומרים לחוקרים שאני ורעייתי שולחים חוקרים נגדם? איך אפשר? אני, היום זה זמן... כן, ראש הממשלה נגד מפכ"ל המשטרה באופן ישיר, עמית, בעצם נתניהו מה, מכין את הקרקע לאפשרות של הגשת כתב אישום? וואו, מה עשתה לו? מי? יונית לוי, באמצע הנאום של ביבי נתניהו, באמצע המשפט, חתכה וחזרה על האולפן. תצטדר לבד עם שלושה ילדים, נכון? מה היא עשתה? לא הבינו אותה. בסופו של דבר, הטלוויזיה היא עובדת על זמנים מאוד קצרים וכוחות נורא גדולים של פרסומות מצד אחד. רייטינג מצד אחר. מצד אחר. וחוסר יכולת לשמוע יותר את הכיתורים שלו מצד שלישי. איזה בחיינו. שטויות, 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 שטויות. לא קרה כלום. מי שרצה לראות את הנאום היה יכול לזבזב לתאגיד. וברשות להגבלים העסקיים אמרו, ושוב אני מצטט, לא היו שום לחצים ושום טלפונים מצידו של נתניהו ואנשיו. נתניהו ואנשיו. לאשר את מיזוג... ראש הממשלה ממשיך לדבר בכפר המכביה, מתייחס לפרסום ההמלצות, לעיתוי, תוקף את המפכ"ל, תוקף את המשטרה, תוקף גם את התקשורת, מאשים אותה בשטיפת מוח, ואנחנו עכשיו לנושא אחר, עוד נחזור לשם. חברת איזי וויד מציעה חבילות חתונה מלאות מוזלות ובקרוב, תאגיד השידור הציבורי מראה סימנים של קריסה, כי הוא חתך את ביבי כדי לעבור לכתבה על חברת איזי וויד. שכחו שאני שם להם את הצ'ק בתיבה. לא, טוב שלא אמרת, דבר ליד, מתוקי. שטויות, שטויות, לא קרה כלום. מי שרצה לראות עד סוף הנאום, היה יכול לזפזפ לערוץ 10. איך ידעו לתזמן את פרסום ההמלצות ההזויות האלה נגד שרה ונגדי בדיוק ביום האחרון של המפכ"ל? איך הם ידעו? איך הם ידעו? מה אני אגיד לכם? נס חנוכה אמיתי. איזה מתנה יפה נתנו לנו לחג. לא ברור כל כך ההקשר, ספי, אנחנו כמובן נשאיר ונתקן את זה לדברים האלה של ראש הממשלה הערב, בתגובה על פרסום המלצות המשטרה נגדו. אבל למה? אבל למה לפני הסוף? הרי הוא שומע לסוף את הלעיתים הכי גדולים. לא יהיה כלום כי אין כלום. השמאלנים חמוצים אנפלאג. את רצה לצאת מהר מהחניון לפני שיתחיל הפקק, טלי? בדיוק כשהוא נותן את התקשורת רודפת אחריי. יודעים מה, מלא טלי ויונית והתאגיד. אפילו ערוץ 20 הוריד את הנאום של ראש הממשלה לפני שהוא סיים, ולטובת מה? שיחה עם יגאל עמיר. עוד בן אדם שהוריד ראש ממשלה לפני שהוא סיים. מה שיפה בערוץ 20 זה שהם דואגים לאזן, הם דואגים להביא בכל רעיון את כל הצדדים, גם מימין וגם מהגב. ערוץ 20 זה כמו... זה כמו פורנו. כל פעם שאתה פותח אותו, אתה רואה משהו קצת יותר קשה. אתם שמתם לב מה קרה פה, כן? ביבי, הוא תזמן את הנאום שלו כרגיל, קצת אחרי 8 בערב, כדי שכל הערוצים יעבירו אותו בשידור חי, בחדשות, בשיא הפריים טיים. הרי אחרת מה הטעם? זה ידוע שאם עץ נופל ביער על הראש של מפכ"ל המשטרה ואף אחד לא רואה את זה, הוא לא באמת נפל. אבל מסתבר שהתקשורת כבר לא רוקדת לצלילי החליל של ביבי. כן, כן. בשיא הנאום הוא ניגן בחליל ומשך אחריו בשורה ילדים מעוטף עזה. אף אחד לא שידם את זה? כבר שנים ביבי מחזיק את התקשורת בביצים. הוא מינה את עצמו לשר התקשורת. הוא סגר ערוצים, פתח ערוצים, פיצל ערוצים. הוא דרש שיפיקו את נינג'ה ישראל רק כדי שבפעם הבאה שהוא מתכופף ומתקפל ובסוף נופל על התחת, זה ייראה מגניב. שלא לדבר על מה שהוא עשה באתר וואלה. על פי מסקנות המשטרה, הבעלים של וואלה, שאול אלוביץ', שהוא גם הבעלים של בזק, כדי לקבל מביבי הטבות בשווי מיליארד שקל בבזק, הפך את וואלה לבורדל של חנופה לביבי ושרה. וואלה הורידו או צנזרו כתבות שפגעו בביבי. הם פרסמו כתבות שנכנסו ביריבים של ביבי. הם היו חייבים לדחוף תמונה של שרה לכל אייטם. בוואלה חדשות דיווחו שבריטניה החליטה לעזוב את אירופה כי היא התאהבה בביבי ורוצה לעבור לגור איתו. בוואלה ספורט פרסמו שביתר ירושלים אחרונה בטבלה, רק עירוב יריב לי נועד שלהם.
בוואלה רכב כתבו שבקי הספורטאז' החדשה יש מקום לחמישה נוסעים, או לשר נתניהו אחת וארבעה ילדים חולים שהיא לוקחת ליום כיף. איזה יום כיף. תעשה גוגל, תראה. וואלה הנדסו עבור ביבי מציאות מדומה שלמה שכולנו חיינו בה. מסתבר שכל הזמן הזה חיינו בתוך המטריקס. אתם זוכרים את הסרט, המטריקס, נבאת? לפי הביקורת בוואלה, שרה נתניהו הייתה מעולה בו. אבל עכשיו, עכשיו כל זה נגמר. עכשיו יש את המדינה, והמלצות משטרה, וכולם יודעים מה ביבי עשה בוואלה, ובזכות השיחות המוקלטות עם המול של ידיעות אחרונות נוני מוזס, כולם יודעים איך ביבי בעצם שולט במה שכתוב בישראל היום. ועכשיו בגלל בגץ והיועץ המשפטי לממשלה, ביבי כבר לא יכול להיות שר התקשורת, וביבי כבר לא מחזיק את כל הערוצים בביצים כמו פעם, ואם במשך 25 דקות ביבי סתם מסית ומשמיץ ומתנפל על המשטרה, אז הם חותכים מהנאום באמצע. לאט לאט אנחנו, הציבור, יוצאים מהמטריקס. חוזרים לראות את המציאות כמו שהיא. הבעיה היא שמי רוצה לחיות במציאות המסריחה הזאת? מי רוצה? מחוץ למטריקס אנחנו מגלים את האמת האיומה שבה ראש הממשלה שלנו ואשתו חשודים בשוחד, שבה מוכרים את האינטרסים שלנו בשווי מיליארד שקל מהכסף שלנו תמורת תמונות מחמיאות של שרה באינטרנט, שבה ביבי לא באמת המציא את הריקוד של הפורטנייט. כן, גם וואלה טק היו צריכים ליישר קו. זה באמת מציאות איומה. יהודים, במובנים מסוימים, כבר היה עדיף לנו לחיות בעולם המדומיין שביבי ואלוביץ' בוואלה ואדלסון בישראל היום יצרו לנו. אז נכון שעכשיו ביבי הוא כבר לא יכול לשטוף לנו את המוח בעזרת אמצעי התקשורת, המשטרה המאזינה, זה מסוכן לא מדי, אבל בוא, ביבי, קצת קשה אז נשברי? אתה ראש הממשלה, יש לך דרכים אחרות לשלוט לנו במחשבות. יש לך את תקציב המדינה, יש לך את הצבא, יש לך את אופיר אקוניס. קדימה, בואו נעזור לביבי לשטוף לציבור את המוח, לא בעזרת התקשורת, אלא בדרכים אחרות. אם ביבי ילחץ על מכון וולקני לעבוד מספיק קשה, אולי הם יוכלו לייצר מוטציות של תפוחי אדמה שמזכירים את בני גנץ. ברגע שיהיו המון המון כאלה, אז הוא כבר הוא לא יהיה פתאום תפוח אדמה לוהט. במיוחד שהציבור הציבור יראה כמה קל להפוך אותו לפירה. יכול להחליף את לוח השנה הגרגוריאני ללוח השנה הביביאני. זה בגדול אותו דבר, אבל יש רק 4 שנים והן נמשכות לנצח. הסביבונים משנים את נון לנתניהו, ג' לגיבור ישראל, ה' השואה ופ' פצצה איראנית. איפה שזה נופל? ביבי יוצא טוב. ביבי יוצא טוב. אתה יודע, ביבי יכול לדחוף את המסרים שלו על קופסאות סיגריות, יכול להחליף את האזהרות הרגילות באזהרות שלו, רבי נישן, רק אומר. על מוצרי חלב, במקום תאריך תפוגה, ביבי ידאג שיהיה כתוב מה זה משנה, ממילא בלי ביבי המדינה הזאת לא מחזיקה יותר משבוע. כמו שארקיע היא קוראת למטוסים שלה על שמות של יוצרים ומשוררים. וואלה? כן, אהוד מנור, נעמי שמר. אז שביבי יעשה את אותו דבר, אבל עם הרכבות. שיתחיל עם הקו הסנו ביותר על הנושאים, קו תל אביב ירושלים. התוצאה, כללות, נעצות, השמצות וטוקבקים כועסים, הכל על שם הפזמונאי המוערך יאיר לפיד. ביבי יכול לוודא שכל הטיסות שמגיעות לנתב"ג יעשו קונקשן באנטבה. תזכורת קטנה והביתה. אבל אם הוא באמת רוצה להעביר מסרים, הוא יכול באמת בצמתים לשים מדבקה כזאת על הרמזור. אתם צריכים הסתה, אני צריך פרנסה. פרסומת סמויה. בבקשה. כשאת דומעת מול סרט עצוב בטלוויזיה, על כל קלינקס שאת מוציאה מהקופסה, כתוב, גם התקופה הביטחונית רגישה. במקום שמשרד הפנים יאחד את תל אביב ובת ים, או את דאלית אל כרמל ועוספיה, אז צריך לאחד את בנימינה, נתניה ונס ציונה. וככה תמיד נזכור שבנימין נתניהו הוא הנס של הציונות. ביבי הוא הרי שולט בתוכנית הלימודים, אז צריך להתחיל מהגן, לא סתם ככה פתאום באמצע החיים. בקיצור, אני מציעה לעדכן את הסיפור דירה להזכיר, להוסיף עוד קומה, פרטר, שבו גרים כמובן ערבים. עכשיו, הילדים ישמעו עוד מדיינקותה את השאלה, הנעים הערבים בעיניך? נעים, נעים לקלפיות. ויחלחל להם עד הגיל שהם ישכחו להזכיר. ערבים נעים, ערבים נעים, ערבים נעים. לא, זו, היא צודקת שצריך להתחיל בגיל הרך, עם השטיפת מוח הזאת, ביבי הוא יכול לייצר ביצת הפתעה מאוד מבאסת, שאין בה כלום כי לא היה בה כלום. היא עולה אותו דבר. כל ילד יחזור מהגן לא רק עם הציור שלו, אלא גם עם הציור של ביבי מהאום וההורים מהאי נעימות, יהיו מחויבים לתלות את זה למקרר. לשמור את הציור. ביבי יכול להחליף את כל דודי השמש לדודי נתניהו. אם חם לך ונעים, זה נתניהו. לא פשוט. כל
כך, כל כך. סתם לקרוא לזה ככה. ממש בא לי להדליק בוילר ברגע זה. אוקיי, זה מספיק. הנקודה ברורה. לקוראי וואלה וישראל היום, לחלקים גדולים בציבור הישראלי, הכל היה ברור ונעים תחת שטיפת המוח של ביבי. ועכשיו, כשביבי ושרה עלולים להיכנס לכלא, כלום כבר לא בטוח. שום דבר לא נותן תקווה. חוץ מהמחשבה שסוף סוף יאיר נתניהו עומד לגור לבד.